This is the Al Chet prayer. Please say it with kavanah. Say it with proper conviction. Even if the sin listed is not something you've done, perhaps think about the community or perhaps your children. I will only be reading the Hebrew, but the English you can see right under where the mouse cursor is. Adonai Eloheinu ve'Elohei Avoteinu, shetechaper lanu, al kol chatoteinu, v'tislach lanu, al kol avonoteinu, utimcha lanu, al kol pesha'einu, al chet shechatanu lefanecha. Be'ones uveratzon ve'al chet shechatanu lefanecha. Be'imutz halev al chet shechatanu lefanecha. Bivli da'at ve'al chet shechatanu lefanecha. Bevitui sefatayim. Al chet shechatanu lefanecha. Begalui uvasater. Ve'al chet shechatanu lefanecha. Begilui arayot. Al chet shechatanu lefanecha. Bedibur peh. Ve'al chet shechatanu lefanecha. Beda'at uvemirma. Al chet shechatanu lefanecha. Behacho halev. Ve'al chet shechatanu lefanecha. Behonaot rea. Al chet shechatanu lefanecha. Vividui pe. Ve'al chet shechatanu lefanecha. Vividat zenot. Al chet שחטאנו לפניך בזדון ובשגגה. ועל חטא שחטאנו לפניך בזלזול הורים ומורים. על חטא שחטאנו לפניך בחוזק יד. ועל חטא שחטאנו לפניך בחילול השם. על חטא שחטאנו לפניך בטיפשות פה. ועל חטא שחטאנו לפניך בטומאת שפתיים. על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע. ועל חטא שחטאנו לפניך ביודעים ובלא יודעים. ועל כולם אלוה סליחות. סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. על חטא שחטאנו לפניך בחפת שוחד. ועל חטא שחטאנו לפניך
בחחש או בכזב. על חטא שחטאנו לפניך בלשון הרע. ועל חטא שחטאנו לפניך בלצון. על חטא שחטאנו לפניך במשא ובמתן. ועל חטא שחטאנו לפניך במאכל ובמשתה. על חטא שחטאנו לפניך בנשך ובמרביץ. ועל חטא שחטאנו לפניך בנטיית גרון. על חטא שחטאנו לפניך בסיקור עין. ועל חטא שחטאנו לפניך בשיח שפתותינו. על חטא שחטאנו לפניך בעיניים רמות. ועל חטא שחטאנו לפניך בעזות מצח. ועל כולם, אלוה, סליחות, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. ועל חטא שחטאנו לפניך בפריקת עול. ועל חטא שחטאנו לפניך בפלילות. על חטא שחטאנו לפניך בצדיעת רע. ועל חטא שחטאנו לפניך בצרות העין. על חטא שחטאנו לפניך בקלות ראש. ועל חטא שחטאנו לפניך בקשיות עורף. על חטא שחטאנו לפניך בריצת רגליים להרע. ועל חטא שחטאנו לפניך בחילות. ועל חטא שחטאנו לפניך בשבועת שווא. ועל חטא שחטאנו לפניך בשנאת חינם. על חטא שחטאנו לפניך בתשומת יד. ועל חטא שחטאנו לפניך בתימהון לבב. ועל כולם, אלוה, סליחות, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם. עולה. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם. חטאת. Purification offering. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם. קורבן עולה
ויורד, ועל חטאים שאנו חייבים עליהם. אשם ודאי ותלוי. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם מכת מרדות. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם מלכות 40. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם מיתה בידי שמיים. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם כרת וערירי. ועל חטאים שאנו חייבים עליהם 4 מיתות. בית דין. סקילה, שריפה, הרג וחנק על מצוות רעשה ועל מצוות לא תעשה, בין שיש בה קום רעשה ובין שאין בה קום רעשה. את הגילויים לנו ואת שאינם גילויים לנו. את הגילויים לנו כבר אמרנו לפניך והודינו לך עליהם, ואת שאינם גילויים לנו. לפניך הם גילויים וידועים, כדבר שנאמר, הנסתרות לאדוני אלוהינו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת. כי אתה סוכן לישראל ומחולן לשבטי ישורון בכל דור ודור, ומבלעדיך אין לנו מלך, מוכר וסולח, אלא אתה. אלוהי, עד שלא נוצרתי, איני חדי. ועכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי, עפר אני בחיי, קל וחומר וכיתתי, הרי אני לפניך, ככלי מלא בושה וכלימה, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, שלא אחטא עוד. ומה שחטאתי לפניך, מרק ברחמך הרבים. אבל לא על ידי ייסורים וחוליים רעים. אלוהי, נצור לשוני מרע, ושפתי מדבר מרמה, ולמקל עלי נפשי תדום. ונפשי כעפר לכל תהיה, פתח ליבי בתורתך, ובמצוותך תרדוף נפשי, וכל החושבים עלי רעה, מהרה הפר עצתם, וקלקל מחשבתם, רעשה למען שמך, רעשה למען ימינך, רעשה למען קדושתך. רעשה למען תורתך,
למען יחלצון ידידיך. הושיע ימינך וענני. יחיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי. עושה השלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. ושם נעבדך ביראה כימי עולם, וכשנים קדמוניות, וערבה לאדוני, מנחת יהודה לירושלים. כימי עולם וכשנים קדמוניות. This is the end of the Al Chet. If you need to say Kol Nidre, or you'd like to say Kol Nidre, that is a separate video.